מבחינת המצלמה, מה היא אוהבת המצלמה? שאני אסתכל בפנים של השחור של העיניים שלה? היא אוהבת אותך המצלמה, זה בסדר. רק תעשי עליו עור עכשיו. אני באתי פה לעזור בהתקנות של הסדנה, והציעו לי לעבור את הסדנה, ואחר כמה מפגשים שאני מלווה את ההקמות, נראה לי מאוד מעניין. גם מהמקומות שאני בא ומתעסק בחיפוש הרוחני, היה נראה שיש שם כמה תשובות חדשות, והצצתי ונפגעתי. הסדנה נתנה לנו כלים לעבור איזשהו תהליך. תהליך של ניקיונות, תהליך של ללמוד להסתדר עם העצמי שלי, בכלל להכיר את העצמי, להבין את המהות, איזה תפקיד אני פה, ואיך גם לעשות אותו נכון, כי אנחנו מופרעים מהרבה דברים שעברנו, שספגנו בחיים האלו, ומצאתי פה כלים כאלו. אלה תהליכים שעובדים מאוד עמוק, שנכנסים פנימה, מחברים אותי עם התת מודע, עם המודע, ממש עושים קשר. תהליך חדש שלמדתי פה, שהוא שונה ממה שעד עכשיו הייתי בתרגול, וגם קיבע הרבה דברים, התרגול הוא דבר שמקבע, ובשביל זה אנחנו באים, זה עבודה שהיא לא לבד, היא עבודה עם ליווי. אני לא פותר את הבעיות של עצמי עם עצמי לבד, אלא גם אני מקבל הדרכה צמודה של שותף שלי למסע, שותף איתי למסע, וגם אני מזמן דמויות דמיוניות, לא דמיוניות, מתוך המחשבות, מתוך הדמיונות, ואני עובד מולם, עובד איתם, וזה דברים שמשחררים הרבה. דברים שמביאים אותנו למקום מאוד שאחר כך מנקה, משחרר ונותן הרגשה קלה להמשיך הלאה. גם מהמפגש עם עוד 100-200 איש שהיו בסדנה הזאת, אני רואה שלכולם, כולם מביאים מהבית את אותו הדבר. אנחנו די מצטמצמים לאותם נקודות, כולם מביאים אותו דבר. והסדנה נותנת את התשובות בדיוק למקומות הללו. לכן על פניו זה נראה שכל אחד שעוד לא היה פה יקבל את אותם כלים שהוא צריך, כי כולנו באותם הבורות, פחות או יותר.